ערב טוב לכם, אנחנו כאן בכיכר הבימה בתל אביב, יש לנו תוכנית קדושה, המון מרואיינים שכבר ממתינים כאן, מחכים לדבר על הנושא שהם מתמחים בו כל כך, אבל מעברון קצר ואנחנו מתחילים. שוב ערב טוב לכם, אנחנו כאן בכיכר הבימה, ערב טוב עורך הדין גיא לייכטר. ערב טוב ליטל. פעם ראשונה שאתה מתארח אצלנו, לכבוד גדול הוא לנו, ויש לומר, לדעתי גם פעם ראשונה שמישהו מגיש כאן את ריקלין פשוט בעניבה. אז א', אני שמח להיות פה גם פעם ראשונה וגם להיות הראשון פה עם עניבה, ומי יודע, אולי נתחיל פה איזה סטנדרט. מרים את הרף לכולנו, אין ספק. מה שלומך? אני בסדר גמור, איך את? ספר קצת, אני בסדר גמור, ספר קצת לצופים עליך, אתה ליטיגטור, עוסק במקצוע אולי הכי מעניין, בתחום הכי מעניין בעריכת דין, וגם, יש לומר, ממי שעוקבת אחריך באינסטגרם, הבן אדם שנראה הכי יפה עליו גלימה, בבית משפט, כן. אז א', תודה, זה תחרות קשה עם בטמן והארי פוטר, שר לובשי הגלימות, אבל כן, אני עורך דין במשרד בשם שין פרידמן פה בתל אביב, מתעסק בליטיגציה מסחרית, במשפט מנהלי, מכרזים, כל הכיף הזה. מדהים. קצת פלילי בעברי. מדהים. אז אתה תוכל להביא את כל הניסיון שלך לכאן, לתוכנית, לדבר קצת על ענייני היום, ובוא פשוט נצלול לדברים שהצבנו אותנו היום. בוא נראה את הציוץ של סמדר שמואלי, תכף נראה אותו על המסך, אז נוכל גם להקריא אותו. כן, מצייצת סמדר שמואלי, אילנה דיין פתחה עכשיו משדר מיוחד בגלץ שמוקדש לאמת, כלומר, תפיסת השמאל של מושג האמת. הכוונה שסייב עריקה תומך הטרור הוא טוב, חבל שהלך ואילו טראמפ, ותרומת הענק שלו לישראל היא רעה. דיין מגישה עולם הפוך באריזה עיתונאית מהוקצת, ובזה כוחה בהנדסת התודעה. ויש לומר, גיא, כל החבר'ה שם בשמאל, בטוויטר, פימפמו את הציוץ הזה, כמה שאילנה דיין מדהימה, וכמה שהיא מדברת על ההבדל בין פייק לבין ניוז, וכל הזמן צריך להגיד האמת שלא צריך להגיד, כי הצופים יודעים את זה לבד, הצופים מבינים לבד, שהיום כבר אין דבר כזה כל האמת, שכבר אין דבר כזה למי המונופול על האמת. נכון, האמת שזה, מה שאת אומרת פה זה מאוד מדויק. וא', כבר ראינו את זה בעצם מתחילת קבלת התוצאות של הבחירות בארצות הברית, שבעצם אנשים בעיקר, מהשמאל במדינת ישראל התחילו מה שנקרא להספיד את טראמפ ולא לטובה ובעצם להלל את ג'ו ביידן, ששוב אני לא יודע מה, אם הוא טוב, אם הוא רע, מה משמעותו למדינת ישראל, אבל אני כן יודע שלפחות טראמפ עשה רבות למען מדינת ישראל, או לפחות דברים שבקנה אחד עם האינטרס שלה. אתה בעצם מדבר על כל הסיפור שבו התקשורת בעצם תקפה את טראמפ, עכשיו כל ציוץ שהוא מצייץ, כל טוויט שלו בטוויטר, יש למטה את האזהרה הזאת או את האמירה הזאת שביידן הוא ה-predicted president של ארצות הברית, וכאילו קחו בערבון מוגבל, גם אם דונלד טראמפ מצייץ על החיסון שעומד לצאת, לא משנה, גם אם זה משהו לא פוליטי בכלל, פייסבוק כאילו הפכה להיות האורים והתומים של מה פייק ומה לא, והם שמים את האזהרה הזאת, שזה בעיניי פשוט מטורלל, באמת, אין מילה אחרת. אגב, רשתות השידור בארצות הברית הגדילו ואפילו קטעו נאום שלו באמצע, שזה אפילו לטעמי מסוכן יותר, כי בין אם הדברים הם נכונים או לא נכונים, אני חושב שעדיין לציבור יש זכות לשמוע אותם. תקשורת אולי תפקידה לבקר, תפקידה להביא את הצד שלה, אבל ברור שלאף אחד אין פה מונופול על האמת, או מה נכון או מה לא, וזה ג'ון סטוארט מיל אמר כבר לפני 150 שנה, 200 שנה אפילו. אבל ברגע שכאילו מחליטים לציבור, אתם עכשיו לא תשמעו את זה כי זה לא נכון, זה כבר ממש ממש חורג בגבולות הטעם הטוב. אגב, גם פוקס ניוז בעצמם קטעו את הנאום של דוברת הבית הלבן, כי הם החליטו שבאמצע הנאום שהיא אומרת דברים לא נכונים, קטעו את הנאום שלה, פה מתחיל בעיניי הטעם הנפגם. אין בעיה שאתה כעיתונאי תשב באולפנים, תגיד, אני חושב שמה שהוא אמר הוא לא נכון, אני חולק על דעתו, הוא אמר כאן דברים עובדתית לא נכונים, אין שום בעיה, אבל לעצור נאום באמצע, לא לתת לצופים לשמוע, פה כבר מתחיל, פה כבר נחצה גבול הטעם הטוב, וגם בטוויטר אנשים כבר העבירו ביקורת על אילנה דיין, על העבודה העיתונאית שלה, על כל הסיפור של סרן רז, אם אתה רוצה להזכיר לצופים את הסיפור העיתונאי שהיה שם. האמת שבאמת הדבר הראשון שאני קראתי את הציוץ הזה, מה שקפץ לי לראש, זה פרשת סרן רז. למי שאיתנו לא זוכר, בשנת 2004 הייתה תקרית ברצועת עזה,
בכוח של גבעתי, זיהה דמות שהייתה נראית לו חשודה, פתח עליה באש, והרג אותה. לימים מתברר שבעצם זה לא היה מחבל, אלא ילדה בת 14 בדרך לבית ספר. ומהר מאוד חרצו את דינו של אותו הקצין. חרצו, אפילו מהר מאוד זה בלשון המתה, כי בו ביום שבו בית הדין הצבאי בעצם הגישו כתב אישום נגד אותו סרן רש, היה ממפי של אותו כוח, עוד לפני שבעצם הייתה התמונה מלאה ולא נתנו לו אפילו להשמיע את דברו, כבר באותו יום התוכנית עובדה יצאה בתחקיר על האירוע הזה, שבלשון המתה לא היה מחמיא והוא היה מאוד לא מדויק. נכון. וגם אם לא נאמרו בו דברים מפורשים... כשיש לומר, הם מהירו לחרוץ את דינו. כמובן, הגרסה שלו בשלב הזה בכלל לא נשמע. הוא זוכה, אגב. נכון. השמות שהוא שם, לא היה שם השמות רצח או משהו, אלא שימוש שלו כדין בנשק וכדומה, אבל הוא זוכה, בעצם קבעו שהוא פעל באופן נכון ומבצעי. ולכן לימים אותו תחקיר של עובדה הפך להיות דוגמה איך לא מתנהלים. זה לא רק זה, בסוף הוא הגיש תביעת דיבה נגד אילנה דיין, ושופט בזמנו, שופט בית המשפט המחוזי, שופט במשפט העליון סולברג, בעצם זיקה אותו וטיל הוצאות כבדות על אילנה דיין, הררה לעליון, ובעצם כל התזה שלה שהייתה, שנאמרה שזו הייתה אמת לשעתה, בסוף בדיון נוסף בעליון נדחתה. כן, וגילינו ש... והביטוי הזה הפך להיות שגור כשאנשים מחנכים אחרים מהי אמת ומה היא לא, אבל בוא נעבור לעניינים הבאים. קצת קורונה, אנחנו רואים היום נתונים על מה שקורה באירופה, מה שקורה בשוודיה, כולם כל הזמן דיברו על המודל השוודי, ובן יניב מצייץ, הניצחון השוודי על הקורונה, שיא חדש של יותר מ-15,000 נדבקים חדשים, מספר החולים הזקוקים לטיפול בבתי החולים זינק ב-60% בשבוע האחרון, מספר המאושפזים ביחידות לטיפול נמרץ גדל ב-100% לעומת השבוע שעבר, והממשלה בהולנד הודיעה, בשוודיה, הודיעה על איסור מכירת אלכוהול החל מ-10 בערב. כל הזמן, אתה יודע, בישראל כאן מנסים להסתכל ימינה, שמאלה, היה את המודל השוודי, היה את המודל באנגליה, גם שם אמרו חיסון העדר, יותר חשובה הכלכלה, והנה אנחנו רואים, המציאות התנפצה להם בפנים. צריך להבין, המצב פה יחסית טוב. הסגר השני הרגיע את המצב, ולטעמים, אתה שואל אותי, עכשיו הכל בידיים שלנו. זה הזמן בדיוק שבו אנחנו צריכים להישמע להוראות, להישמר. פתחו חנויות רחוב, באוטוטו יפתחו מסעדות, מרכזים מסחריים, קניונים. אם אנחנו לא נשמע להוראות, זה פשוט, אנחנו נחזור לאותו מצב, נחזור לאותה נקודה. חד משמעית, אם זה מוכיח לנו משהו, בעצם זה שאף אחד בעולם לא יודע איך להתמודד עם הדבר הזה שנקרא קורונה. מסתבר שהסגר השני לכשעצמו הצליח, אבל שוב אנחנו נמצאים פה בנקודת מבחן של בעצם מה יהיו הצעדים הבאים. עכשיו לטעמי מה שמאוד חשוב מבחינת הממשלה זה לנקוט בצעדים שהציבור רואה בהם היגיון, יכול לציית להם. שוב, גם עם צעדים קשים אני חושב שהציבור הישראלי מוכן להתגייס להם, כל עוד הוא רואה מה שנקרא היגיון וסיבה אליהם. נכון, כשגם הממשלה באיזשהו מקום עושה ניסוי ותהייה, כי המגפה הזאת, מה לעשות, חדשה בעולם, כל מדינות העולם מסתכלות על השכנות, מסתכלות על איפה זה מצליח, איפה זה לא, אבל אתה צודק, גם שם הממשלה חייבת לעשות סדר, חייבת לעשות שכל, כי אחרת גם האזרחים הולכים לאיבוד ולא מבינים למה כאן אפשר וכאן אסור, למה ביג סגור וחנויות רחוב פתוחות. אבל בוא נדבר בעניין הזה עם פרופסור נדב דודוביץ', ראש בית הספר לבריאות הציבור, אוניברסיטת בן גוריון, וגם חבר בצוות המומחים של ממונה הקורונה. שלום וערב טוב לך. שלום, ערב טוב. כן, אז מדברים עכשיו רבות על עניין העוצר הלילי שבנימין נתניהו, ראש הממשלה, אולי מתכוון להטיל. מה עמדתך בעניין? עמדתי ועמדת הרוב המוחלט של המומחים, שסגר לילי הוא דבר שאין בו תועלת. בדומה למשל להגבלת הליכה עד 200 מטר או 500 מטר שרצו לעשות, אנחנו צריכים לנקוט באמצעים דיפרנציאליים. עכשיו זה הרגע להכניס את תוכנית הרמזור שאנחנו דיברנו עליה. לבוא ולהטיל דברים בצורה גורפת זה הרבה פחות יעיל, במיוחד כאשר בין 10 בלילה עד הבוקר, בניגוד למדינות אחרות בעולם, אין כל כך הרבה פעילות אצלנו. אנחנו צריכים, כמו שאמרתם מקודם, בעיקר את האחריות האישית, לא להתקהל, לא לעשות חתונות. וכמובן היום אנחנו נמצאים במצב אחר לגמרי, יש לנו כלים
של בדיקות שצריך לעשות אותם הרבה יותר, של קטיעת שרשרות הדבקה, ואנחנו חייבים להימנע מסגר שלישי, וזה נוכל לעשות במגוון פעולות שהן דיפרנציאליות, כאשר אנחנו ניתן לרשויות המקומיות הרבה יותר כוח לבוא ולהפעיל את הדברים באופן שהוא מותאם יחד עם החברה האזרחית. אתה אגב פרופסור דודוביץ' גם חושב שהעוצר הלילי, הסיבה שעומדת מאחוריו היא העובדה שהמשטרה לא מצליחה לאכוף חתונות, חפלות, מסיבות? אני לא בוחן כליות בלב, אבל אני יודע שהרבה פעמים לאורך הפנדמיה כשאלו הצעות שהן לא הגיוניות אפידמיולוגיות, הרבה פעמים מה שעמד מאחורי זה, זה קושי בעצם לבוא ולאכוף דברים. אני חושב שכרגע אנחנו צריכים כמה שיותר להעביר את הכוח לרשויות המקומיות, לתמוך בהם גם באותן רשויות אדומות, לעשות כמה שיותר בדיקות, לתת את הבריאות לאנשים לעשות בדיקות, ואם אנחנו נתקדם ונכניס גם את הבדיקות המהירות, ונפעיל דברים כמו למשל הרעיון של האי הירוק באילת, זה דברים שהם הרבה יותר רגיוניים, להפעיל על כולם סגר לילי בצורה רפת, זה דבר שהוא פשוט חסר רגיון אפידמיולוגי לדעתי. כן, כן. ואם נסתכל על אולי נקודת אור בעניין הקורונה, ראש הממשלה נתניהו אומר לפני זמן קצר שיש כבר התקדמות במסע ומתן מול חברת פייזר, ויכול להיות שנראה כאן חיסון כבר בינואר. אפשר להסתמך על התחזיות האופטימיות האלו? אני מאוד שמח שאנחנו מתקדמים עם החיסונים, גם עם מודרנה וגם עם פייזר. החיסון דרך אגב של המכון הביולוגי הוא מסוג אחר, וטוב שיש כמה אפשרויות כדי שלא נשים מה שנקרא את כל הביצים בסל אחד, אבל אני מצטער לומר שאני לא רואה שהחיסון מגיע כאן לפני אביב, אפילו תחילת הקיץ, הוא גם מגיע בצורה מדורגת, ובעיקר המשמעות היא שבחורף אנחנו עדיין צריכים להסתמך על גישה מאוד מורכבת של מין ריקוד כזה, שבו אנחנו גם מפעילים את הבדיקות, גם את מערך קטיעת שרשרות הדבקה, גם את הנושאים של ההגבלות בצורה מדורגת. החיסון לא יגיע לכאן לפני האביב, ואני חושב שאפילו יותר רגיוני שזה יהיה בקיץ, ולכן החורף הוא אתגר משמעותי. צריך להמשיך לחזק את מערכת הבריאות. חלק מהתקנים שניתנו הם תקנים זמניים, כן. וצריך לראות שהם קבועים, ולחזק כמובן את המערך הקהילתי, שהוא מטפל ב-98% כן. מהחולים. אוקיי, בינתיים נשאר לנו רק לקוות לטוב ולהמשיך להישמע להנחיות. פרופסור נדב דודוביץ', תודה רבה לך, תודה. תודה, הרבה בריאות. אמן. עוברים עכשיו לענייני ארצות הברית, איך לא, ומצטרף אלינו יקי דיין, לשעבר קונסול ישראל בלוס אנג'לס, שלום, ערב טוב. ערב טוב. עוד יש לטראמפ סיכוי? לא. לא? חד משמעית. אנחנו שומעים גם את המשפטנים בארצות הברית, וגם את הסגל הקרוב לטראמפ, שאומר לו למעשה שהסיכויים שלו הם כמעט לא קיימים, והסיבה העיקרית שיש יותר מדי מדינות שבהם טראמפ הפסיד, שיהיה קשה מאוד להפוך את התוצאה. אנחנו רואים שבג'ורג'יה למשל, יש ספירה מחודשת של הקולות, כי יש שם, הפער הוא 14,000 קולות במקום שספרו 5 מיליון קולות. אבל במקומות אחרים הפערים הם גדולים אפילו מלאפשר ספירה חוזרת. אפשר לבקש ספירה חוזרת, אבל הספירה החוזרת הזאת עולה הרבה כסף והרבה אמצעים. אנחנו רואים שלמרות שלל העתירות לבתי המשפט האמריקאים, עדיין אף עתירה של הרפובליקנים בעניין ההונאות לא התקבלה, אפילו לא אחת. ולמעשה יש התקבעות של העמדה הזאת. אנחנו רואים היום אפילו הדלפות שכשראש הסגל של טראמפ עושה שיחה עם היועצים הקרובים ואומר, תנו לי שלושה נושאים חשובים שאתם חושבים שטראמפ יוכל להשלים עד ה-20 בינואר, שזה מועד השבעת הנשיא החדש. כן, שבעיניך גם כל הטענות שלו להסתרים,
כלומר אין בהם אמת, או שאת אומר גם אם יש טענות להסדרים, זה לא יהיה מספיק קולות כדי להוכיח שהוא גובר על ביידן? בסופו של דבר בבתי משפט צריך להביא את ההוכחות, וההוכחות האלה לא קיימות כיום. יכול להיות שמישהו יביא את ההוכחות האלה ומנסים לגייס אנשים במדינות כדי להביא את ההוכחות האלה, אבל ההוכחות האלה כיום לא קיימות, אז הוא לא יכול ללכת איתם לבית המשפט. מספר האנשים במספר המדינות, למשל פנסילבניה כרגע, ביידן מוביל ב-45 אלף קולות. טראמפ ניצח ב-2016 ב-44 אלף קולות. אנחנו רואים שגם בוויסקונסין וגם במישיגן, שאלה זאת חגורת החלודה, מה שהביא לטראמפ את הניצחון ב-2016 רק ב-77 אלף קולות. כן. עכשיו יש הרבה יותר, ההבדל הוא הרבה יותר גדול למען ביידן. יחד עם זאת צריך לזכור שמעל כרגע, מעל 72 מיליון איש יצאו והצביעו לטראמפ, שזה הכי הרבה אמריקאים אי פעם שהצביעו, כולל לנשיא מכהן. היחידי שקיבל יותר ממנו זה ביידן, שעומד היום על מעל 77 מיליון קולות. אבל בסופו של דבר אנחנו הולכים, בסופו של דבר אתה אומר הקרב, כן, אנחנו הולכים למין מהלך שב-20 בינואר יש עוד כמה דברים שקבועים מראש, צריך לקבוע, המדינות צריכות לקבוע את האלקטורים, הקונגרס צריך לאשר את זה, אבל בסופו של דבר השבעה של נשיא חדש היא ב-20 בינואר, וב-20 בינואר, בוא נאמר, אם לא תקרה הפתעה שאני כרגע לא יכול לראות אותה, ביידן יושבע לנשיא. כלומר, כל הסרטונים שקיבלנו בוואטסאפ, או הבחור עם הדואר, המעטפות, אתה אומר כל זה לא משנה. אני לא אומר שזה לא משנה, אני אומר שבסופו של דבר כל מה שקיבלנו בדואר, בסופו של דבר אין פה הוכחה חד משמעית, אין פה הוכחה אמיתית. גם אותו בחור בדואר חזר בו מהעדות. אם היו באים עם הוכחות מוצקות לבית המשפט, אין ספק שאפשר, שזכותו של טראמפ לברר את העניינים בבית משפט. אגב, בשנת 2000, כשהיה את המרוץ בין בוש לאל גור, ואל גור, שלמרות שזכה בקול הפופולרי בארצות הברית, הפסיד ב-537 קולות, זה הכל, בפלורידה, לקח את זה לבית משפט. אבל גם זה לא עזר לו אז בבית המשפט. השאלה היא, כמו שאמרת, מדובר פה על 70 מיליון מצביעים שהצביעו לטראמפ. השאלה היא אם לא בשביל בריאות החברה האמריקאית, לא באמת צריך שבית המשפט לפחות ייקח על עצמו את התיק, יבחן אותו וייצא עם איזו אמירה ברורה? בית המשפט בוחן, אגב. כל עתירה שמוגשת, בית המשפט מחויב לבדוק אותה עד תום, וזה מה שבית המשפט יעשה. אבל בסופו של דבר צריך איזשהו הליך מסודר של העברת שלטון. הרי אנחנו מדברים על הדמוקרטיה הכי חשובה בעולם, אנחנו מדברים על איזשהו מסר שלטוני ברור. אז כן, דברים צריכים להתברר בבית משפט, אבל בסופו של דבר, בגלל שיש כל כך הרבה עוצמה לטראמפ, ואגב, אנחנו לא נכנסים פה לעוצמה שתורגמה, למרות שמהצד השני, אתה יודע, באיזשהו מקום זכותו להגיד שהיו הסדרים ושנעשה לו עוול. ראינו גם בבחירות כאן בארץ את כל הזיופים בקלפיות הערביות. יש לו את הזכות המלאה לדרוש לרדת לחקר האמת, אבל בוא נצלול קצת אולי ליום שאחרי טראמפ, בהנחה וביידן הוא הנשיא הבא של ארצות הברית. איך הולכת להיראות מערכת היחסים של ישראל מול ארצות הברית? שבוע הבא פומפאו מגיע לכאן לביקור. עד כמה ביידן הולך לשנות מהקצה לקצה את אותן יתדות שטראמפ הניח כאן בישראל? אז יש שישה נושאים משמעותיים מאוד בנושא החוץ של המזרח התיכון שחשובים מאוד למדינת ישראל, שחלקם יהיו מאוד שונים תחת ביידן. הנושא הראשון שהוא חשוב לנו זה המשך הנורמליזציה והסכמי השלום עם מדינות ערב. כבר ביידן אמר שהוא ינסה להמשיך את הנושא הזה, אבל בשעה שלטראמפ על סעודיה למשל היה מנוף גדול וגם יחסים טובים, היחסים של ביידן עם סעודיה הם אחרים לגמרי. הוא הרבה יותר ביקורתי כלפי סעודיה, ואם סעודיה הייתה צפויה להיות המדינה הבאה אולי לבוא אחרי המדינות שחתמו כבר על הסכמי שלום עם ישראל, לא בטוח בהכרח שזה יקרה תחת ביידן. אתה אומר שעכשיו הם כבר ייקחו צעד אחורה, כי כשחתמו על הסכם השלום במדשאות הבית הלבן עם בחריין ואיחוד האמירויות, אמר הנשיא טראמפ יש עוד 5 או 6 מדינות בדרך. אז מה שאתה אומר שהם כרגע, לא, אני לא אומר על כל המדינות, אני מדבר על סעודיה באופן ספציפי. אני חושב שכן, גם ביידן ינסה להמשיך בתהליך הזה של גם הסכמי שלום עם מדינות ערב וגם בניית האמון עם ישראל, כי זה מאוד חשוב כל העניין הזה של בניית האמון. הוא אגב לא יחזיר את השגרירות, הוא כבר הודיע, הוא לא יוציא את השגרירות מירושלים, הוא לא יחזיר את התמיכה של טראמפ או ההכרה ברמת הגולן. זאת אומרת, אלה דברים שמאוד משמעותיים לנו,
כן, בסופו של דבר, אולי גיא אמר שהוא לא יודע מה יחסו של ביידן. ביידן הוא מאוד פרו-ישראלי. איפה שהתפיסה היא שונה לגמרי מממשל טראמפ, זה בנושא הישראלי-פלסטיני, ללא ספק. אתה גם אומר פרו-ישראלי, כלומר, אנחנו צריכים להבין שהוא לא ברק אובמה. נכון. שאנחנו לא חוזרים לימים של אובמה. נכון, נכון, נכון. לא חוזרים לשמונה שנות אובמה, וזה חשוב להבין. הוא בא, למרות שהוא היה סגן הנשיא של אובמה, הוא בא מתפיסה הרבה יותר פרו-ישראלית, שבאה לתת לנו הרבה יותר, גם בנושא הביטחון, גם בנושאים המדיניים. אני חושב שיש לנו ידיד מאוד טוב בבית הלבן. מה לגבי קמלה האריס? כי עליה כבר ראינו את ההתבטאויות שלה בתקשורת האמריקאית, והיא דיברה שם על הרצון להחזיר את המימון הכלכלי לרשות הפלסטינית ולהקפיא את הבנייה בהתנחלויות. כלומר, אז איפה שזה אולי יש שונה שם ליטל, אנחנו כן צריכים מזה. אני יכול להגיד לך שאת קמלה האריס יצא לי לפגוש, היא הייתה התובעת הכללית בקליפורניה, אני הייתי הקונסול הכללי. מעניין, התרשמת ממנה? זהו, והתרשמתי ממנה מאוד לטובה. זאת אומרת, ישבנו בפגישה של אחד על אחד, יותר משעה, והיא באמת, באמת חזקה מאוד בנושא הישראלי, אנחנו יכולים להיות רגועים איתה. איפה שיש כאן שוני, ואין ספק, אי אפשר להסתיר את השוני הזה, זה בנושא הישראלי-פלסטיני. מבחינת הדמוקרטים, וגם ביידן, וגם קמלה האריס, התפיסה היא שצריך כאן שתי מדינות לשני עמים, אבל אני לא רואה לחץ על ישראל. אני לא רואה אותם באים ולוחצים על ישראל, מכריחים אותה לשנות מדיניות, אני לא רואה אותם עושים את מה ש... כי אולי הם הבינו שגעת, מה שגם העולם הערבי הבין, שהבעיה היא לא ישראל, שלא צריך ללחוץ על ישראל, כלומר, מתי כבר תשתנה הפרדיגמה הזאת שהשלום תלוי בנו? בדיוק. לא רואים פה פרטנר בצד הפלסטיני, ודווקא אני חושב שהם יגידו לפלסטינים, בואו תצטרפו לכל המומנטום הזה של המדינות הערביות שצועדות, כי הרכבת יצאה לדרך בלעדיכם. אם אתם רוצים, תצטרפו. אגב, מקום שכן יכול להיות לנו יתרון עם ביידן על טראמפ במזרח התיכון, וזה מאוד חשוב, זה יחסו לטורקיה. טראמפ היה מאוד קרוב לטורקיה, וטורקיה מלמלא תפקיד מאוד שלילי באזור, תפקיד איסלאמיסטי, ארדואן בעיה קשה מאוד במזרח התיכון, וכאן ביידן בא הרבה יותר ביקורתי מטראמפ כלפי ביידן, הוא ייתן הרבה פחות קלף פתוח לארדואן, וכאן דווקא אני חושב שזה יהיה לנו יתרון, והנושא החשוב ביותר... אבל אנחנו כל כך הולכים להתגעגע לימים של ניקי איילי שם באום, ולווטו שהטילו, וואו. היא תחזור ב-2024. אגב, יקי, אני רק רוצה לשאול אותך, דיברת מקודם על... השאלה לסיום, כי אנחנו קצרים בזמן. דיברת מקודם על אובמה, ואני מזכיר לך שבסוף הכהונה שלו הוא עשה איזה מחטף באום בנוגע לישראל. אנחנו חושב שאנחנו יכולים לראות משהו כזה מטראמפ? אם כבר יהיה מחטף, אגב, אתה צודק, צריך להזכיר לצופים, אובמה, כבר ביותו ברוות צולע, כשטראמפ זכה בבחירות, הוא לא הטיל את הווטו במועצת הביטחון על החלטה שמבקרת את ישראל, באמת חסרת תקדים ובעיה קשה לנו. אני חושב שאם כבר נראה צעדים מצד טראמפ, ולכן מייק פומפאו, שר החוץ האמריקאי שמגיע לכאן בשבוע הבא, זה יהיה צעדים שהם יהיו חיוביים לישראל. אז בחודשיים האלה אנחנו לא צריכים לדאוג מאיזשהו בעיות לישראל. הולכת להיות תקופה מעניינת, אין ספק. יקי דיין, תודה רבה. תודה לך, בשמחה. הפסקת פרסומות קצרצרה, מיד חוזרים. אני שומעת, כן. כן, אנחנו חזרנו כאן להבימה, ואנחנו רוצים לדבר עכשיו על פרשת הגננת המטפלת המתעללת. כבר יש כל כך הרבה, ממש פרשה רודפת פרשה. עכשיו אנחנו ברמת גן, ומצטרף אלינו אבא של אחד הילדים בגן. אז בוא תציג את עצמך. שלום, שמי שלומי הנשיא, אני אבא של שני ושל אפרת. הבת שלי הגדולה הייתה שנתיים וחצי בגן, היום היא בת שלוש, והבת שלי הקטנה שהיא בת שנה וחצי, היא לא הספיקה להיות הרבה בגן, ואנחנו שמענו על בעצם מקרה הזה בדיעבד אחרי כל מה שקרה, ובעצם אנחנו באיזשהו סוג של אבל, אנחנו עדיין מנסים לעכל את כל מה שהיה. כשאתם ראיתם סימנים היו סימנים, אבל אתה לא מפרש את זה ישירות לאיזשהו משהו כזה. בדרך כלל אתה אומר, טוב, בטח יש לה איזשהו משהו התפתחותי או איזו קפיצת גדילה. וזה הדבר הכי נורא, שבעצם מי שעושה את ההתעללות, הוא יכול לנצל את המצב בשביל לעשות את מה שהוא רוצה לעשות מבלי שההורים ידעו, או לנצל את
עובדה שהילדים לא יכולים בכלל להתלונן, הם לא יכולים להגיד שום דבר, וזה בדיוק מה שהיה, ולייצר מצג שווא של כאילו הכל בסדר. למשל, כן. היא פשוט הייתה שולחת לנו כל מיני תמונות, כאילו הכל בסדר, כל מיני סרטונים, והכמות הסרטונים והתמונות הייתה כל כך גדולה, שאתה אומר, איך יכול לקרות דבר כזה? זה אגב קורה ברוב הגנים, שהגננת מעדכנת, מה קורה? השאלה היא באמת איך אוכפים את הדבר הזה? השאלה היא באמת איך מונעים שזה לא יקרה להבר? כבר ראינו התקנה של מצלמות. הגן הזה היה מרושת. אפילו היא ניסתה כן. להשמיד את הראיות ממה שפורסם בעיתונות. נכון. אז מה עושים? איך נלחמים בהקפה? יש כל כך הרבה דברים לעשות. כאילו, זה פשוט, אפילו איך שאני רואה את זה, אני לא חושב שאפילו התחילו לעשות שיש כל כך הרבה דברים. למשל, היו כמה גנים שהיה בהם מצלמות אונליין. בראשון לספטמבר מסתבר יצא חוק שבעצם מונע מגנים לרשת אותם במצלמות אונליין מפאת צנעת הפרט. עכשיו, יכלו לחוקק חוק נגד הבעיה הזאת. במקום זה, הם ביטלו את האפשרות לשים מצלמות אונליין. עכשיו, מה עוד אפשר לעשות? אפשר לעשות המון דברים. למשל, עניין של תקינה. התו הסגול, למשל, תוך כמה זמן הם הוציאו אותו? תוך השנה הזאת, פחות משנה, כבר הוציאו תו סגול. בגלל של הציבור יש עניין בכך. אז גם בגנים יש עניין בכך. הילדים שלנו זה הדבר הכי חשוב שיש. כן. לא יכלו לעשות תו בשביל הגנים כזה, להוציא אותו בצ'יק צ'ק כמו שהוציאו את תו הסגול. ועכשיו כשאתם חושבים על הגן הבא שתכניסו את הילד שלכם אליו, אתם חוששים? זה מאוד קשה. אנחנו בסוג של פוסט טראומה, אין לי מה להגיד. למשל, הייתי באיזושהי תראינו אותי לאיזושהי תוכנית, ואני לא חשבתי על זה, אבל בדיעבד התחלתי לשאול את המראיינת, כי פחדתי אולי מאיזושהי עורכת דין שמנסה לדלות כל מיני מידע שאסור לי להגיד, שהתחלתי לתחקר אותה, מה, בחיים לא שאלו אותי דבר כזה. אז אתם מבינים? כי אתם כבר בחשש, אתם כבר בטראומה, כמו שאמרת. אין מה לעשות. כל כך נורא. תחשבו על הילדה, היא מסתכלת בעצם על ההורים, זה הדבר הכי נורא בשבילי בתור אבא. אני אמור לדאוג לילדה שלי, שאני אוהב אותה, איך אני אגיד את זה, אהבה שלי גדולה כמו האוקיינוס, והעניין הזה הוא כמו חור באוקיינוס, אין לי איך להגיד את זה. ואני חושב על איך הילד מסתכל על ההורים שלו, שהכניסו אותו לדגן כל כך נורא, אז בעצם אנחנו, כאילו, הילד לא רק פוחד מהגנת, הוא פוחד מאיתנו. תחושת אשמה מאוד גדולה. אני מסתכל, וואי, כמה שאני אוהב את הילדה, וכמה שאני הייתי רוצה שהיא תבין שאני לא עשיתי את זה בכוונה. כאילו, אני לא ידעתי את הדברים האלה. אני בטוחה שהיא תדע את זה, ושאתם תסבירו לה, והאשמה היא לא עליכם. האשמה היא לא עליכם, ולא הייתה לכם שום דרך לדעת. אנחנו נשארים עם הנושא הזה, ואנחנו ננסה לעשות כאן איזשהו חילוף בלייב. תודה רבה לך, תודה שהגעת אלינו. תודה רבה לכם. אנחנו נדבר על זה בינתיים, עד שנעשה כאן את החילוף. אתה עורך דין, אתה מתעסק בעניינים המשפטיים. אולי אין מספיק ענישה. איך אפשר להילחם בתופעה הזו? כי אנחנו רואים שגם מצלמות כבר לא עוזרות. נכון, תראי, מצלמות זה טוב ויפה אם מישהו עוקב 24/7, ואנחנו יודעים שזה לא המצב. גם הכשרה מסוימת, אנחנו, דוגמה של קרמל מהודה, עד כמה שאני זוכר, היה לה תעודה מסוימת, והייתה לה הכשרה פורמלית. אבל בסופו של יום, לפחות הציבור מרגיש, ואני חושב שזה גם מתבטא בפסיקה, האכיפה היא מינימלית. החוק באמת מאפשר ענישה רחבה מאוד של, אם אני זוכר נכון, 7 או 9 שנות מאסר במקרים של כאלה, ואנחנו רואים שרף הענישה פה הוא יחסית נמוך. זה המקום של הפרקליטות ובתי המשפט באמת לקחת את הנושא הזה שהוא נהיה כבר מכת מדינה ולקטוע אותו בעיבו. אז מצטרפת אלינו עכשיו באמת איריס גרנות, מומחית להתפתחות הילד, יועצת להורים ואנשי חינוך. שלום, ערב טוב. ערב טוב. את מסכימה עם מה שאומר כאן גיא, שאולי הבעיה היא שאין מספיק ענישה בתחום הזה ולכן אין הרתעה? כי ראינו שגם המצלמות לא עוזרות. אני לא חושבת שענישה זה העניין. אני בטוחה שמי שנוהג ככה צריך לקבל את עונשו, אבל זה לא העניין. העניין הוא באמת לטפל בתחום הזה בצורה עמוקה ואינטנסיבית, וזה אומר לתת מענה רחב למטפלות. ואני רוצה להדגיש פה ש-99% מהמטפלות הן נשים טובות שאוהבות ילדים ורוצות לתת להם את המרב, והם לא סתם בחרו במקצוע הזה. זה מקצוע מאוד מאוד קשה. כולנו יודעים עד כמה קשה לטפל במקצוע,
בילדים מהבוקר עד אחר הצהריים. וכשאת שומעת פה הורה שנכנס ממש למגננה וקשה לו לסמוך כבר על מטפלת. אז זה לא רק הוא חווה את זה, ואני רוצה לחבק קודם כל את כל ההורים שחוו את החוויה הכל כך קשה הזאת. אני נפגשת במהלך שבוע עם מאות משפחות, עם מאות הורים. כל פעם שקורה מצב כזה, הורים נכנסים לחרדות וללחץ. אלה שיש להם ילדים במסגרות החינוכיות, ואלה שחושבים אולי להכניס או לרשום, ופתאום אומרים, אולי אני אשאיר את הילד בבית, אבל גם להשאיר את הילד בבית יש לזה מחיר. לא כל הורה מתאים לו לטפל בילד, גם מבחינה כלכלית וגם לא מבחינה מעשית. ואני רוצה להגיד בהקשר הזה של ההורים, קודם כל, שחשוב להפריד בין החרדות שיש להם ובצדק גמור לבין מה שמעבירים לילדים, כי בסופו של דבר, כדי שילד ירגיש בטוח במסגרת החינוכית, כדי שהוא יוכל לתפקד שם, שהוא יוכל לחקור, שהוא יוכל ללמוד, שזה מה שהוא צריך לעשות, אז הוא צריך להרגיש שההורים שלו סומכים על הדמות, דמות ההתקשרות שאלה הם מעבירים את הילד. שאגב, זה אפשר להגיד גם לא רק על הגנים, גם בבתי הספר. היום אנחנו ממש, במיוחד בקורונה, שכמעט בכל דבר ההורים כבר באים, צועקים על המורים, המורה לא בסדר, הילד הוא המלך העולם, ואיכשהו המורה תמיד לא בסדר, בזמן שבתקופתנו, בכל מקרה, את אמא שלי הייתה אומרת לי, המורה, תקשיבי לו, הוא כמעט אלוהים. מה שהוא אומר, אמן. מה שהוא אומר זה אמן, והיום אתה ממש רואה את ההורים. ממש, וזה כל כך חשוב, במיוחד בקורונה, ואנחנו צריכים להבין שההורים חרדים ובצדק, ואנחנו קשה, זו תקופה מאוד מאוד מאתגרת, וזה מציף חרדות, אבל יחד עם זאת, באמת בשביל הילדים ולמען הילדים צריך לעשות את ההפרדה הזאת. מצד אחד להיות המבוגר האחראי ולתת לילדים את הכלים ולבדוק בעיניים ובאוזניים מאוד מאוד פתוחות מה קורה במסגרת החינוכית ולנסות ולגלות את הסימנים, אבל יחד עם זאת להעביר לילד מסר שאתה בטוח בתוך המסגרת החינוכית, ואנחנו מעבירים אותך לידיים של מטפלת. ושוב אני רוצה להדגיש פה שני דברים. אחד, רוב המטפלות, 99% מהם הם מטפלות טובות, והאנשים האלה שעושות את הדברים האלה, שום דבר לא יכול לעזור כדי למנוע את זה, לא הכשרה שלהם ולא עזרה שלהם, כי זה משהו שהוא מעבר לזה, וכולנו מבינים את זה. ולכן גם המצלמות לא מרתיעות אותן, כי בכל זאת הן לא מסוגלות כנראה לשלוט בדבר הזה. אבל אני רוצה להשמיע את הכל דווקא של המטפלות שכן עושות את העבודה שלהם ומשקיעות מאוד. לא להכפיש ציבור שלם בגלל כמה תפוחים שסרחו. וגם להזכיר באמת להורים שאותם נשים צריכות את התמיכה שלהם ואת העידוד שלהם, וגם להגיד פה שהגיע הזמן לתת להם הכשרה מתאימה. כי הכשרה, כשאני מדברת על הכשרה, אז זה לא מספיק מצלמות, וזה לא מספיק זה שהם יעשו קורסי עזרה ראשונה. זה הכשרה שנותנת להם כלים להתמודד, כי כשהמבוגר מבין ומבין את הצרכים של הילד ואת השפה שלו, הוא ייתן לילד את המענה הנכון בעבורו. ואני רוצה להדגיש מילה, אנחנו חייבים לצאת לפרסומות, הזה את יכולה במשפט. אז רק מילה, זה צריך לקרות עכשיו, כי כל יום שעובר לא, אנחנו לא עומדים במקום, אנחנו הולכים אחורה, כי הילד לא מקבל את הצרכים ההתפתחותיים שהוא יכול לקבל. חשוב מאוד. איריס גרנות, תודה רבה לך. תודה לכם, תודה שהעליתם את הנושא הכל כך חשוב הזה. ובאמת ההורים שנפגעו שילכו לטיפול ותמיכה, ושיהיה בהצלחה. ואינשאללה שזה יהיה המקרה האחרון. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו לנושא מכעיס במיוחד. גיא, אתה בטח מכיר איך פעם אחר פעם מחבל יוצא, עושה פיגוע, הבית שלו לא נהרס, כל מיני ארגוני שמאל מגישים עתירות, בג"ץ דוחה אותן, זורק אותן מכל המדרגות, ואנחנו רואים את זה קורה פעם אחר פעם, כל פעם ההרתעה שלנו נפגמת. ומצטרפת אלינו עכשיו נוי בר, ראש אגף הסברה בארגונים תרצו. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. ערב טוב. שמחה להיות כאן. אנחנו שמחים גם שאת כאן. שוב זה קורה בעצם, מחבל עשה פיגוע, ספרי לנו במה מדובר, פיגוע איפה זה היה, פיגוע ש... אוקיי, רגע. קודם כל צריך להבין שמדיניות המלחמה בטרור של מדינת ישראל נחטפה על ידי שופטי בגץ. זה פשוט מה שקורה. מדיניות מערכת הביטחון מאז 2008 היא כזאת שמחבלים מקבלים כחלק מהנישה שלהם הריסת, בעצם הריסת בית המשפחה. ובג"ץ פעם אחר פעם מסכל בעצם את האקט הזה, שבעצם מבטל את ההרתעה שאנחנו יכולים בעצם לבצע כדי למנוע את המקרה הבא. ופעם אחר פעם אנחנו נופלים בזה, ובעצם
חד משמעית. והפעם אנחנו מדברים על פיגוע שקרה בכפר סבא, ביום הזיכרון לחיילי צה"ל. שם, מה קרה שם בעצם? בואי תסבירי לנו. בעצם מדובר על אישה בשם בתיה לבל שנדקרה, אבל לא נפטרה כתוצאה מהדקירה, תודה לאל. ובגץ בתמורה, בעצם אותה בתיה, היום זה הסיפור הזה פוצץ, כי היא קיבלה מכתב, נדקרה אגב צריך להגיד 14 פעמים, היא קיבלה מכתב מצהל שבעצם מספר, כתוב שחור על גבי לבן, שצהל לא מבצע את הריסת בית המחבל בגלל הוראה של בגץ. זאת אומרת, קיבלנו את הגושפנקה הסופית ששופטי בגץ, שאין להם את הסמכות בעצם הביטחונית, הם לא אנשי המקצוע בנושא, הם בכל זאת לוקחים את הכוח לידיים שלהם ומכילים את האג'נדה האישית של כל אחד מהם על הסיפור הזה. אז מה קורה בדרך כלל? אגב, מה קורה בדרך כלל כשמישהו נפצע אבל לא נרצח, אז בדרך כלל לא הורסים את הבית? אני באמת לא יודעת מה קורה, כלומר, אם מישהו שנרצח אז לא הורסים את הבית? אני לא מכיר שהיה, לא זכור לי מקרה כזה, אבל לפחות לפי הדין הפלילי, גם ניסיון רצח, זה עדיין הענישה שלו צריכה להיות שוות ערך לרצח. ומה שמעניין בסיפור הזה, או אפילו מקומם, שכמו שנוי אמרה פה, זה אפילו שלא הייתה פה החלטה אקטיבית של בית המשפט ללכת נגד בעצם החוק שקובע שבמקרה של פיגוע צריך להרוס את בית המחבל, אלא הם אומרים מראש, אנחנו בגלל המדיניות, בגלל הפסיקה הקודמת, אנחנו מראש נמנעים מלבצע את זה. וזה מי שככה מעורה בכל הדיון של גבי בגץ יותר אקטיביסטי או יותר שמרן והיכולת שלו לפסול חוקים והחלטות של הכנסת, אז זה קצת מזכיר לנו שלא צריך לספור בדיוק רק את החוקים שבוטלו על ידי בית המשפט, כן. אלא גם את ההשלכות בעצם שהרבה פעמים בית המשפט העליון שם בפני המחוקק ואומר לו דע לך. אז הרבה פעמים החלטות מראש לא מבוצעות. גם לפעמים יש להם כל מיני סיבות כאלה ממש מגוחכות. המצב הכלכלי בבית של המחבל הוא לא טוב, האישה לא חשה בטוב, הילדים חולים, כל מיני תירוצים כאלה שאני שואלת את עצמי, בגץ לא אמור להתעסק ברקע המשפחתי, בסיפור המשפחתי של המחבל, במה קורה לו במחשבה, האם להרוס לו את הבית או לא, זה לא צריך לעניין אותנו בכלל. אפילו יותר מכך, אני חושב שבגץ בכלל, הנושא הזה הוא לא צריך להיות שפיט, זה החלטה שהיא ביטחונית, שנחוצה למאבק בטרור. ובעצם מחבל יכול לשאול את עצמו, מה יעשו לי? האם אני אוציא את הפיגוע הזה? הרי הריסת בית המשפחה אמורה להיות איזשהו גורם הרתעה שיכול להפעיל איזשהו לחץ מצד המשפחה, מצד האישה, מצד החשיבה על הילדים, אבל בפועל אנחנו מקבלים את בגץ, שכמו שאמרתי, מערב את האג'נדות האישיות שלנו. אני יכולה לספר על מקרה של אישה בשם נירית זמורה, שבשנת 2015, אימא של ידידיה, שבשנת 2015 נדקרה בגב. זה היה מקרה מזעזע, פשוט מזעזע. בצומת הגוש נדקרה בגב, ובעצם זיכו את המחבל מאשמה של ניסיון לרצח, כי טענו שהסכין קצרה מדי, והוא דקר רק פעם אחת, והוא נשכב על הגב, כשבפועל מה שקרה, הסכין הייתה הרבה יותר ארוכה ממה שטענו. אבל זה שבית המשפט נכנס לדקויות של האורך של הסכין, וכמה הוא דקר, והאם הוא התכוון, לאן הגענו? זה פשוט טרלול. הגענו למצב שמחבל במדינה אומר לעצמו, שווה לי לרצוח יהודי. האמת שיותר שווה לרצוח יהודי מאשר לגנוב רכב, כי אתה רוצח בן אדם ומגיע לכלב ובעצם נהנה מ... המקצוע המשתלם ביותר היום ברשות הפלסטינית זה להיות רוצח יהודים. הבית לא נהרס, למה בעצם לא לעשות את זה? אנחנו לא עושים שום דבר שימנע את המקרה הבא. נוי בא, ראש אגף דוברות והסברה, ואם תרצו, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. תודה, אני שמחה להיות פה. תשמע, גיא, מכעיס, מכעיס. כל פעם מחדש המדינה יורה לעצמה ברגל, פוגמת בהרתעה, פוגמת ביכולת שלנו למנוע פיגועים בעתיד, אוטמת את החדר, הורסת קומה, פעם אחר פעם חוזרים על אותם הטעויות, והדברים האלה כל כך חשובים כדי למנוע את הפיגוע הבא, כדי שהרוצח הבא יחשוב פעמיים לפני שהוא יוצא. במיוחד שיש נתונים שמראים שבעצם ההרתעה הזאת היא כן, בעצם הריסת בתים כן מרתיעה מחבלים, וכן מפחיתה אותם, וחבל שאנחנו נכנסים פה לשיקולים שהם ביטחוניים נטו. נכון. אז בואו באמת נחזור לפיגוע אחר שקרה ב-2015, פיגוע, אם אתה זוכר, בבאר שבע, שבתחנה המרכזית שבו נרצח לוחם גולני עומרי לוי על ידי מחבל בדואי, ומצטרף אלינו רונן כהן, קצין שב"ס לשעבר. שלום, ערב טוב.
שלום, ערב טוב. אתה למעשה נכחת באותו פיגוע, מה שנקרא, הגבת במהרה, ניסית להגיע להגן על אותם חפים מפשע, ואז מה קרה? אני לא נכחתי באותו פיגוע, אני נפצעתי ביד בעבודה, הייתי קצין בשב"ס, נפצעתי ביד במהלך שהתפניתי לבית החולים, עברנו ליד תחנה המרכזית, נשמעו היריות, ואנשים רצים בהיסטריה, פיגוע, פיגוע, ובוכים מהזירה. לקחתי החלטה, רצתי פנימה על מנת להציל חיים ולסייע במה שאני יכול. התמונה שנגלתה מול עיניי זה אדם שזוהה כמחבל. היום אנחנו יודעים שהוא אזרח אריתראי חף מפשע, וצר לי על זה. ירוי שוכב על הקרקע, כאשר כוחות הביטחון מאבטחים אותו עם אקדחים שלופים, נשקים. 2-3 דקות לאחר מכן התחיל ירי מסיבי מכיוון השירותים, שבו המחבל רצח את עמרי לוי, זכרונו לברכה. באותו שניות כולם, חלק ברחו החוצה, חלק התחבו, חלק רצו לזירת אירוע השנייה שנפתחה. ולמעשה, איפה אתה היית באותם רגעים? למעשה הפקירו את העמדה הראשונה, שבה יש אדם שזוהה כרגע שמחבל, שהוא עדיין לא מנוטרל והוא עדיין זז. לא חשבנו פעמיים, אני והסוער שהיה איתי, זרקנו ספסל על מנת לקבע אותו, לא לפגוע בו, הוכחנו את זה גם בבית משפט שזה נורא לקבע אותו. תוך כדי יש, כמו שאני מסביר לך, יש ירי מסיבי של המחבל ושל כוחות הביטחון שמנסים לחסל אותו. הוא עשה תנועה עם היד, שבאותן שניות אני הייתי בטוח שהוא או שהוא מפעיל מטען או שהוא מוציא נשק. באתי בריצה ובאתי לו בעורף, פה באזור החשוף היחיד שהיה לו בגוף, ירדתי לקריאה ואמרתי לו פשוט אל תקום, אל תנסה לקום, אל תקום. כן. הגיעו כוחות יסם, נעמדתי, שלחתי אותם. עשית את מה שצריך, את מה שמתבקש מקצין שמגיע לזירה ונמצא שם מישהו שכוחות הביטחון מאגפים אותו כמחבל הפוטנציאלי או כאחד מהחוליה, מבחינתך אתה מנטרל אותו, מונע ממנו מלקום. אני חושב שעשיתי את מה שמוטל על כל אזרח במדינה. אני אגיד לך יותר מזה, כשאני ראיתי את אותו קטע וידאו של החיילים נמלטים שם עם השקיות של הקניות, כשמישהו יורה במקום להגיב באש, זה עשה לי לא טוב. חד משמעית. כן. אז כמו שאמרתי, זה מחובתו של כל אזרח, לא דווקא מקצין או מכל אזרח. על אחת כמה וכמה איש שירות הביטחון. אבל מה קורה מאז? כי אנחנו רוצים באמת להגיע לנקודה. מאז שימו אותי בתקיפה בנסיבות מחמירות, שלושה, מהרגע שזהות, שזה היה טעות בזיהוי של כוחות הביטחון שירו בו, התחיל מחאות לינץ' תקשורתי נגדי, השבו אותי ללינץ' ברמלה. נוראי. חוויתי הודעות נעצה מאנשים לפייסבוק הפרטי שלי, איומים על החיים הילדים שלי. נלחמתי במשך 4 שנים ו-8 חודשים על השם שלי. וואו. איבדתי בדרך את הבית שלי, את העבודה שלי. צריך להתחיל הכל מההתחלה, שבאתי להציל חיים ויצאתי עם כתב אישום, אבל אני לא אבטר, אני אמשיך להילחם. זוכיתי בבית משפט המחוזי. אגב, אני קראתי, ששמעתי על המקרה שלך, באמת הלכתי וקראתי פסק הדין, ובאמת השופט קבע שם ממצאים שמנקים אותך מכל אשמה. הוא אפילו, זוכר נכון, הוא אפילו אמר שפעלת בצורה מתבקשת, ובאמת... כן, הוא אמר שאי אפשר לבחון זירה בזמן פיגוע למה שאתה יודע אחרי הפיגוע. חד משמעית. ועכשיו למעשה יש איזשהו קמפיין שאנשים הרימו כדי לסייע לך. כן, להפתעתי, חברים שלי פתחו לי קמפיין לגיוס המונים, שנקרא לא להפקיר את רונן. אני בעצם מבין שהפרקליטות עיררה על הזיכוי הזה. כן, לצערי. למדינה יש 45 יום לערער. בגלל הפגרה היה להם קצת יותר מ-45 יום. ביום האחרון שנותר להם לערער, הם הוציאו הודעת ערעור וביקשו מבית משפט העליון שיאשר להם עוד ערכה של 10 ימים על מנת לנמק. הם נימקו ומחזירים אותי אחורה 5 שנים. סיפור כל כך עצוב וכל כך מכעיס. רונן כהן, קצין שב"ס לשעבר, תודה רבה לך שהגעת אלינו, שהבאת את הסיפור שלך. תודה רבה. תודה. עכשיו נשאר לנו, בדקות המעטות שנשארו לנו, אנחנו עם פרשת השבוע, פרשת חיי שרה, למי שלא יודע, ומצטרף אלינו עכשיו הרב אליהו שוויקה. אליהו שוויקה, שליח חב"ד בצפון תל אביב. ספר לנו קצת על פרשת השבוע, מה חשוב לדעת. אוקיי, תדמיינו לעצמכם שאתם נכנסים לחנות ספרים, אתם רואים ספר חדש, חיי בגין. פותחים את הספר, ועל מה מסופר בספר?
מה קרה אחרי המוות של בגין, אחרי הפטירה של בגין? זה מתאים? זה בדיוק מה שקורה בפרשה שלנו. פרשה שלנו, פרשת חיי שרה, כולה מספרת מה קרה בעקבות המוות של שרה. איך אברהם קונה את המערה, מה קורה אחרי זה עם יצחק, מה קורה איתו כשהוא מתחתן שוב. איך מתאים לקרוא לכזאת פרשה בשם חיי שרה? ואני תמיד מתעניינת בתובנות או במסרים לחיי היומיום שאפשר לקחת מהפרשה, אבל... אז תן לנו אותם. אז ניתן אותם. יש חוברת שיוצאת כל שבוע בשם לקראת שבת, של אור החסידות. ושם הרבי מביא ביאור שמביא גם מסר לחיי היומיום. כשאדם, המורשת שלו חיה, הוא חי. כששרה מתה, המורשת שלה התחילה לחיות. חיים של בן אדם זה לא מה הוא אוכל, מה הוא שותה, מה הוא ישן. חיים של בן אדם זה מה הוא עושה, המורשת שלו. אצל שרה המורשת הייתה עם ישראל. אברהם היה אבא של כולם, גם של ישמעאל. שרה הייתה רק של יצחק, רק שלנו. ואברהם התחיל להתנהג כמו שרה אחרי שהיא מתה. וזה מסר אלינו. אנחנו לפעמים חושבים מה חשוב בחיים. מה שחשוב בחיים זה המורשת שלנו. לא צריך למות כדי להיות עם מורשת. מורשת, תחליט, מה אנחנו משאירים אחרינו? אברהם זקן בא בימים. אתה קם בבוקר, מה אתה עושה היום? באת ביום הזה? בא בימים. באתי ליום הזה? היום הזה מנוצל? או סתם יום שעבר? כל יום חייב להיות מנוצל. וזה המסר של הפרשה. אין יום שהולך לאיבוד. אני חייבת גם לשאול אותך, אנחנו יודעים שבכל שנה מתקיים כנס השלוחים של החבדניקים, והשנה הוא הולך לראות קצת שונה בגלל הקורונה, נכון? לגמרי שונה. בשנים כתיקונם הייתי אמור להיות עכשיו בניו יורק, יחד עם 5,000 שלוחי חב"ד. האירוע. האירוע השנתי, שהרבי קבע כל שנה, והשנה הכל וירטואלי, הכל דרך הזום ודרך אתר מיוחד. זה לא קל, אבל זה האתגר שלנו, ועושים אותו בצורה הכי טובה שיש. רק בארץ יש 1,000 שלוחים, פה בתל אביב יש 70 שלוחים בכל שכונה, וכל שנה זה הזמן שלנו להיפגש עם כל העולם, והשנה אנחנו נפגשים בצורה וירטואלית. ואתם הולכים בכל העולם ביחד באותה שעה, באותו הזמן להצטרף לזום? דבר ראשון עכשיו, במרגעים שאני מדבר איתך, זה קורה. זה התחיל היום ב-4. אה, זה הולך להימשך על פני כמה... זה הולך להימשך עד כניסת השבת. לפני כניסת השבת זה ייפסק. ימשיך אחרי צאת השבת עד יום שני בבוקר. וזה שידורים בכל מיני תכנים, בכל מיני שפות, כל מקום מתאים לה... ופעם ביום יש מושב מרכזי שכולם מצטרפים לשידור אחד, כולם ביחד במשך כמה שעות. מדהים, מדהים. זה פתוח לציבור, השידור הזה? לא, זה סגור עם קוד מיוחד שכל שליח מקבל, אבל מעמד הסיום, שזה מעמד ההצדעה השנתי, שזה ביום ראשון בשעה 8 שעון ישראל, זה כן פתוח לציבור. זה הסיום של הכינוס, וזה יהיה פתוח. מדהים, מדהים. אז אתה יכול לבדוק, אתה יכול לבדוק, להיכנס, לראות, נשמע מעניין. הרב אליהו שפייקה, שליח חב"ד לצפון תל אביב, תודה רבה לך, שבת שלום. שבת שלום לכולנו. איך היה לך, גיא, נהנת? היה מאוד, מאוד כיף. זה כיף שהזמנת אותי. יש כאן אווירה אחרת בהבימה, אווירה אחרת. חד משמעית. וגם היה מעניין, היה ממש מעניין. היה מאוד מעניין. אגב, אני אולי נקודה לסיום, אני רק רוצה להגיד שהאייטם האחרון שדיברנו עליו לעניין רונן כהן, אז אני חושב שפה המקום, שאנחנו רואים את הדיסוננס, שאיפה שהמדינה כן צריכה, לא לפעול במלוא כוחה ולהתעקש על ההרשאה שלו, היא עושה את זה, ובמקומות כמו עם הגננות המתעללות, דווקא שם אנחנו רואים אזולת יד של המדינה, וזה אבסורדי. או לחילופין מחבלים שצריך להרוס להם את הבית, והמדינה פשוט מחכה, מתמאמת, מבטלת הריסות, מקבלת עתירות של ארגוני שמאל, פעם אחר פעם, איפה שהיא צריכה לפעול, היא לא פועלת, ואיפה שהיא לא צריכה לפעול, היא פועלת. אבל כנראה שנצטרך עוד לחיות עם זה עד שיעשו כאן שינויים מהיסוד. גיא לייכטר, תודה רבה לך שהיית איתי השידור הזה. תודה לך, ליטל. ואנחנו עוברים עכשיו מכאן, מתל אביב לירושלים, אליכם. שרה בק ובועז גולן, לסיפור המרכזי, ערב טוב.